לאבא. יופי, אבא מוסר לאיתן. ואיתן מוסר. איתן מוסר לאמא. יופי. אמא מוסרת לאבא. אבא מוסר לאיתן. איתן מוסר לאמא. לאמא. מה אתה? לא. איתן מוסר לאמא. תודה. תודה. אמא מוסרת לאבא. אבא מוסר לאיתן. יופי. אוי, הלך. רגע. הנה. טוב, איתן מוסר לאבא, בסדר. יופי. אבא מוסר לאמא. יאי, אמא מוסרת לאיתן.